כל דף לדף עשרת האומות המוחדות. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת בשנת תש"ח, ה' באייר, 14 למאי 1948, הכריז ראש ממשלת ישראל הראשון דוד בן גוריון על הקמתה של מדינת ישראל. מספר אירועים חשובים קדמו להכרזה זו. בתחילת המאה, בנימין זאב הרצל, לימים חוזה המדינה, כונן את הקונגרס הציוני ורעיון המדינה היהודית החל לרקום עור וגידים. מלחמת העולם השנייה והשואה גרמו לארגון האומות המאוחדות להצביע בעד מדינה יהודית בארץ ישראל. החלטת האום הייתה חלוקת פלסטינה לשני חלקים, חלק לפלסטינים וחלק למדינת ישראל. יום אחרי הכרזת בן גוריון על עצמאות מדינת ישראל, החלה מלחמת העצמאות. ישראל נלחמה במלחמה עקובה מדם בחמש מצבאות ארצות ערב, לבנון, סוריה, ירדן, מצרים ועיראק. מספר חודשים מאוחר יותר החלה הפסקת האש, וכעת היה קושי על ממשלת ישראל לשכן את פליטי השואה ומספר העולים הרב שבאו לביתם החדש שבמדינת ישראל. בדרום חולות ומזרח למערב נושק גבולות. דוד בן גוריון הכריז על תקופת הצנע שארכה מספר שנים. המזון היה מוגבל והדרך להשגת אוכל היה על ידי תלושי מזון. הניצחון במלחמת העצמאות גרם למהפכה במצרים, והנשיא החדש, נאצר, רצה להפגין את כוחו והחל את המצור על מיצרי טיראן שליד חצי האי סיני. הוא בזה עצר את מעבר האוניות, כולל אוניות ישראליות, אשר עשו דרכן למפרץ אילת. מצב זה גרם לכינון קואליציה בין צרפת, אנגליה וישראל, וב-29 לנובמבר 1956 פרצה מלחמת סיני. מלחמה זו הניבה מספר יתרונות. ראשית, המצור על מיצרי טיראן פסק, וכן ישראל פיתחה מעמד חזק אשר נתן את השקט הנחוץ והפסקת האש של 11 שנה למען ההתפתחות הפנימית ובניית הארץ. בשנים אלו ישראל ביססה את עצמה מבחינה כלכלית, הקימה ערים, פתחה נמלי ים, סללה כבישים ובנתה גשרים. השנים הצבעוניות של שנות ה-60 לא פסחו על מדינת ישראל. אחד מהמבצעים המצליחים של ארגון המוסד היה ללכוד ולהביא למשפט את אחד מגדולי פושעי המלחמה במשטר הנאצי, אדולף אייכמן. ב-1967 נאצר רצה להחזיר את כבודו האבוד. יחד עם סוריה החל לאיים על ישראל, ובשלושת השבועות של ימי ההמתנה אזרחי ישראל היו בפחד וחרדה של הכחדה. ממשלת ישראל ומפקדי צה"ל בפיקודו של יצחק רבין החליטו לתקוף ראשונים. וב-5 ליוני 1967 פרצה מלחמת ששת הימים. בשישה ימים כבשה ישראל את כל חצי האי סיני, כל רמת הגולן, הגדה המערבית של הירדן וירושלים המזרחית. ישראל ניצחה במלחמה נגד שלוש מארצות ערב, סוריה, ירדן ומצרים. החגיגות על איחוד העיר ירושלים היו מאוד חשובות בעת ההיא, וזאת מאחר שלפני מלחמת ששת הימים אזרחי ישראל לא יכלו לבקר בעיר העתיקה של ירושלים או בכותל המערבי. שש השנים שלאחר מלחמת ששת הימים לא היו קלות למדינת ישראל. בשנים אלו גבר הטרור בארץ ובעולם נגד יהודים ומטרות ישראליות, ומלחמת ההתשה החלה, אך עדיין ישראל חשבה שהיא לא תותקף שוב. ב-1972, בעיצומה של אולימפיאדת מינכן, חדרו מחבלים לכפר האולימפי ולכדו ספורטאים ישראלים כבני ערובה. לאחר דין ודברים ומבצע כושל של החילוץ,
נרצחו 11 ספורטאים ישראלים. לאחר יום הפסקה וטקס זיכרון אחד, המשחקים האולימפיים נתחדשו ואולימפיאדת מינכן חזרה לסדר היום. ב-1973, אנואר סאדאת, נשיא מצרים החדש, יחד עם סוריה, הוליכו שולל את מדינת ישראל ובתחבולה תקפו ביום הקדוש בשנה. ובשישי באוקטובר 1973 פרצה מלחמת יום הכיפורים. מלחמה זו גרמה כמעט להשמדתה של מדינת ישראל, אך מערך המילואים של צבא ההגנה לישראל הציל את המדינה מנפילתה, והמחיר היה גבוה. אלפי חיילים נהרגו ונפצעו, ואזרחי ישראל הפגינו למען חקירת המחדל הגדול. ועדת אגרנט מונתה לחקירת המחדל, שהוביל לראש ממשלת ישראל גולדה מאיר להתפטר, ומאוחר יותר גם להפסד בבחירות של 1977. שנה לפני בחירות 77, השתלטה קבוצת טרוריסטים על מטוס אייר פרנס וחטפה את נוסעיו לאנטבה שבאוגנדה. חיילי סיירת מטכ"ל בשיתוף חיילים מהצנחנים וגולני טסו אלפי קילומטרים מישראל לאפריקה, וברביעי ליולי 1976 שחררו את הנוסעים החטופים חזרה הביתה לישראל. חייל אחד נהרג, יונתן נתניהו, מפקד סיירת מטכ"ל, והמבצע נקרא על שמו, מבצע יונתן. ב-17 למאי 1977 היה המהפך הפוליטי הגדול. מנחם בגין ניצח בבחירות והיה לראש ממשלת ישראל. מיד לאחר מכן הפתיע שוב מנהיג מלחמת אוקטובר 73, אנואר סאדאת, והפעם בביקור היסטורי בירושלים. ובנאום של שלום בכנסת ישראל. תהליך השלום עם מצרים החל, ושנתיים מאוחר יותר, על מדשאת הבית הלבן, חתמו הנשיא קרטר, מנחם בגין ואנואר סאדאת על חוזה השלום הראשון בין מדינת ישראל ומדינה ערבית מצרים. למרות חוזה שלום זה, התקפות טרור על ידי אש"ף לא פסקו, ובחמישי ליוני 1982 יצאה ישראל למבצע שלום הגליל בלבנון, מקום בסיסו של אש"ף. ורק 18 שנה מאוחר יותר, בשנת 2000, יצאה ישראל מלבנון סופית. בתקופת שנות ה-80, השהייה בלבנון הביאה לקורבנות ופצועים רבים מחיילי צה"ל. ההוצאות הכספיות של מלחמת לבנון זו גרמה לחוסר יציבות כלכלית בישראל, ולרוטציות בממשלה בין מפלגת הליכוד ומפלגת המערך. ב-9 לדצמבר 1987 פרצה ההתנערות הראשונה, היא האינטיפאדה. פלסטינים רבים יצאו להפגנות והתקפות טרור במשך 6 שנים. מצב זה גרם לשינוי פוליטי נוסף בישראל, ויצחק רבין הקים ממשלה בשנת 1992. שנה לאחר מכן, ב-13 לספטמבר 1993, על מדשאת הבית הלבן, חתמו יצחק רבין, יאסר ערפאת וביל קלינטון, על הסכם תחילת תהליך שלום בין ישראל ואש"ף. רוחות של תקווה ושלום נשבו במזרח התיכון, במיוחד כשנחתם חוזה השלום בין ישראל לירדן ב-26 לאוקטובר 1994. רוחות התקווה והשלום לא החזיקו מעמד, וברביעי לנובמבר 1995, אחד משלנו, אזרח ישראלי, רצח את יצחק רבין, ראש ממשלת ישראל, כשיצא מעצרת שלום שבכיכר מלכי ישראל בתל אביב. רצח פוליטי זה גרם לעצב, פצע וקרע עמוק בחברה הישראלית, שעד היום פצע זה עדיין לא נתאחה. בשנים שלאחר מכן הוקטה ישראל בפיגועי טרור ברחובות תל אביב, ירושלים ושאר חלקי הארץ. פיגועי התאבדות אלו מצד הפלסטינים גרמו לישראל לבנות את חומת המגן להגנת אזרחיה. ב-24 למאי שנת 2000 קיים ראש ממשלת ישראל אהוד ברק את הבטחתו והוציא את צה"ל מתוך לבנון. אריאל שרון, ראש הממשלה שאחריו, פינה את רצועת עזה בקיץ 2005 מ-38 שנות שהייה של ישראל בעזה. ב-12 ליולי 2006 חטף ארגון הטרור חיזבאללה שני חיילי צה"ל מגבול ישראל-לבנון. ממשלת ישראל בראשותו של אהוד אולמרט תקפה יעדים של הארגון בכל רחבי לבנון, וכך פרצה מלחמת לבנון השנייה.
בכל השנים מאז תחילת תהליך השלום לא פסקו הדיונים, השיחות והמסע ומתן בין שני הצדדים. ישראל מנסה להגיע להסכם שלום אמיתי עם ערבויות של ביטחון במציאות של המזרח התיכון. בשנה זו אנו חוגגים 60 שנה לעצמאות מדינת ישראל. בכל שנות קיומה של מדינת ישראל, למרות ההצלחות והכישלונות, ישראל לא הפסיקה מלנסות להגיע להסכם שלום בין שני הצדדים. זה התחיל ביום הכרזת המדינה, כשדוד בן גוריון הקריא את מגילת העצמאות באומרו, אנו מושיטים יד לשלום ושכנות טובה לכל המדינות השכנות, וישראל עדיין חותרת למטרה זו.